בוקר טוב לכם, אנחנו פותחים את השעה השלישית של העולם הבוקר, לפני שנמשיך. איתנו באופן ויקטור בן עזרא, אנחנו תכף נשוחח איתך, שלום, בוקר טוב. לא יודע אם אתם יודעים, אבל ננסה לגייס אתכם גם לעניין הזה. לפני כמה? שלושה חודשים כבר, חודשיים, משהו כזה. בגלל איזה אירוע בבית וזה, פתחתי קבוצה בפייסבוק שנקראת מפסיקים לעשן ביחד עכשיו. ובקבוצה הזאת יש כבר מתקרב ל-6,000 חברים. אתם מוזמנים להצטרף ולהפסיק לעשן ביחד. עכשיו אפשר לקרוא את הפרומפטר מההתחלה, אוקיי, הלך. אז נתונים שמפורסמים בנובמבר האחרון, תוחלת חייהם של מעשנים קצרה ב-12 שנים. כשאתם לוקחים את הסיגריה הראשונה בגיל 17-16, בעצם אתם מוחקים 12 שנים מהחיים שלכם. כל שנה מתים בישראל ממחלות שנגרמות מעישון מעל 8,000 אנשים, מהם 800 מעישוי כפוי, אנשים שבכלל לא מעשנים. הנה ויקטור בן עזרא, נגמלת מעישון אחרי שכמה זמן ישנת? מעל 30 שנה. כמה? חפיסה, לפעמים יותר. ביום. ואז, אז למה להפסיק? למה להפסיק? כן. היית כבר 30 שנה. 30 שנה אתה מעשן. רוב האנשים אומרים, בסדר, כן, אבל זה כבר חלק מהחיים, ואז עם הקפה, ואז עם ה... זה התחיל בגיל 14. ואני מכיר גם מישהו שמעשן, והוא כבר בן 96, נכון? יש גם תמיד את האמירה הזאת. נכון. השאלה איך הוא חי. זו השאלה. מאז שהתחלתי לעשן, מאז שהתחלתי לקנות חפיסות, זה היה בגיל 18, זה תמיד היה in the back of my mind. תמיד ידעתי וחשבתי על זה שאני צריך להפסיק לעשן. כבר בגיל 20, אני זוכר שהבטחתי לחבר שלי, לחברים שלי, שברגע שאני מקבל דרגת סמל, אני מפסיק לעשן. זה לא קרה, דרגת סמל כן, הפסקת עישון לא. אחרי זה היו לי עוד מלא נקודות ציון ויעדים שהצבתי לעצמי שבתיישהו, ברגע שאני אגיע אליהם, אני אפסיק לעשן. וניסית ממש, הפסקת וזה לא החזיק? ניסיתי, הצלחתי להפסיק לעשן במשך כמה שבועות, אולי חודש, משהו כזה, באמצעות כוח רצון, אבל סיגריה אחת זה מספיק. סיגריה אחת בשביל הכיף. ואז חזרתי לעשן את כמות הסיגריה שישנתי בעבר, ואפילו יותר. מתי היה לך הכי קשה? מה שבר אותך אחרי, נגיד, חודש של הפסקת עישון? תחושת ההפסד. תחושה שאני מפסיד משהו. זה מה ששובר, זה מה שמחזיר את כל האנשים לחזור לעשן. זה מה שמחזיר את כל האנשים לעשן. שמהו ההפסד בעצם? מה? ההפסד, אנשים מרגישים, מי שמפסיק לעשן באמצעות כוח רצון, הוא בדרך כלל מרגיש שהוא מפסיד משהו, מפספס משהו. זו הסיבה גם שהרבה אנשים שמפסיקים לעשן, בעיקר אנשים עולות במשקל. כי הם מנסים לפצות את עצמם על זה שהם הפסיקו. כן, זה לא שהמטאבוליזם משתנה בצורה כזו דרמטית, אלא פשוט הבור נשאר ומנסים למלא אותו במשהו אחר. בדיוק, בדיוק. זה לא התחושה הזאת של, אוקיי, אני כבר חודש לא מעשן, בסדר, סיגריה אחת, אני מספיק חזק, אני לא צריך... זה בדיוק זה. אני לא אפול שוב. זה בדיוק זה, ויש כאלה שגם אחרי שנה יכולים לחזור לעשן בדיוק באותו אופן. שנה אני לא מעשן, מה כבר יקרה? סיגריה אחת. כי כל הזמן יש בתודעה של הלא מעשן, שהפסיק באמצעות כוח רצון, שיש בזה הנאה מסוימת בסיגריה. אז אני שוב חוזרת על השאלה, למה אחרי 30 שנה פתאום משהו השתנה? אוקיי, אז אני, אחרי שניסיתי כמה וכמה פעמים ונכשלתי, ישבתי יום אחד בבית, במרפסת, וישנתי סיגריה. ביתי יערה, שהייתה אז בת 11.5, ישבה לידי, ופתאום היא זרקה לי, אבא, תן לי שלוק מהסיגריה. היא אפילו לא יודעת שקוראים לזה שחטה. ואני הייתי בהלם טוטלי, הסתכלתי עליה ורציתי להגיד לה, את נורמלית, אני מנסה להפסיק לעשן כל כך הרבה פעמים, ואני נכשל כל פעם, ואני לא מצליח להפסיק, ואת רוצה עכשיו להיכנס לתוך הטראומה הזאת, אבל המילים לא יצאו לי מהפה. כי הייתה לי את הדילמה הזאת בראש, איך אני יכול, בתור הורה, טוב, ללמד את הילדים שלי לא לעשות משהו שאני בעצמי עושה אותו. קוראים לזה דיסוננס, והיה לי קשה מאוד איתו, ובגלל זה גם לא יודעת מה להגיד, אבל החלטתי שאני חייב לעשות עם זה משהו, אני חייב לעשות איזשהו צעד, ולא עשיתי כלום. המזל שלי, זאת אומרת לא באותו רגע, אבל המזל שלי שאחרי כמה שבועות ראיתי איזושהי מודעה של אלן קאר בפייסבוק, השארתי פרטים, חזרו אליי, הזמינו אותי להשתתף בסדנה שלהם, התלבטתי במשך כמה שבועות, אבל באיזשהו שלב החלטתי שאני עושה את זה, אני הולך על זה. זה היה דרך אגב החלק הכי קשה, להחליט שהולכים על זה. אחרי זה פשוט זרם, זה היה קל, זה היה פשוט, באתי לסדנה של 6-7 שעות, משהו כזה, ובמהלכה עישנתי, ובסוף יצאתי לא מעשן. כמה חשובה התמיכה של אנשים שהיו במצב כמו שלך? זה מאוד עוזר, זה מאוד עוזר. אתה עכשיו עוזר לאחרים, נכון? כן. כן, אני כבר מעל 4 שנים, 4.5 שנים כמעט לא מעשן. זה מאוד עוזר, זה מאוד תומך.
אתה זוכר את היום, אגב? בוודאי. כן? אני זוכר את התאריך, מבחינתי זה עוד יום הולדת. זה, אני זוכר את התאריך הזה. היום למעשה אני חוגג, אם זה היה ב-9 באוגוסט 2013, אז היום אני חוגג 4 שנים ו-4 חודשים. אז כן, זה חוויה, החיים שהשתנו מקצה לקצה. במה? בהכל, בכל התפיסה שלי, בכל המודעות שלי לעצמי. הרי אם נסתכל על זה בצורה מסוימת, אז כמעט כל דבר שאנחנו צורכים, יש בו מן ההתמכרות. ואם אנחנו מסתכלים על זה בצורה נכונה, ואם אנחנו יודעים לכוון את המודעות שלנו למה שאנחנו צורכים, אז אנחנו יכולים לא ליפול לזה, אוקיי? וככה זה היה עם הסיגריות, ככה זה התהליך שאני עברתי, שינוי תפיסה לגבי הסיגריות, וככה זה, אפשר להשליך את זה על כל דבר אחר בחיים. אז החיים שהשתנו מקצה לקצה, אני הרבה יותר מודע לעצמי, אני הרבה יותר יודע מה אני עושה, אני צורך פחות דברים שמבחינתי מיותרים. אתה מריח יותר טוב. אני מריח יותר טוב, אני... תגיד משהו על מה שקורה בקבוצה הזו, שאני מזמין אתכם שוב להצטרף אליה. מפסיקים לעשן ביחד עכשיו. יש כל מיני קבוצות של מפסיקים לעשן ביחד, שלנו נקראת עכשיו, והיא עצומה. מה קורה שם? יש שם פעילות מאוד גדולה. כל יום יש שם אנשים שהולכים את ההודעות שלהם, יש להם כזה מין אפליקציה כזאת שסופרת הזמן מאז שהם הפסיקו לעשן, כמה סיגרות הם לא ישנו, כמה כסף הם חסכו וכמה דקות הם הרוויחו. אמרת שבן אדם מפסיד 12 שנים, אז ככל שהם מפסיקים, ככל שהפסקת העישון היא יותר מתארכת, אז מחזירים לעצמם אנשים את ה... כנראה, לפי אותה אפליקציה, מחזירים לעצמם את הדקות העבודות, את השעות ואחר כך גם את הימים. וארבעה אנשים שאני חייב להגיד פשוט מחזקים אחד את השני. יש גם כל הזמן יש גם כנס מפסיקים לעשן ביחד שעכשיו יהיה בכנסת. הדבר הזה קורה, דיברת על האפליקציה, הנה כך נראה המסך של האפליקציה הזאת כשמתחילים, ואחר כך מגיעים לתוצאות מדהימות. 15 ימים חסך כמה כסף, כמה סיגריות נמנעו. חייבים לסיים כאן. ויקטור, תודה רבה. תודה רבה. העולם הבוקר, בכל ראשון עד שישי.